בואו נתחיל את ה... חשוב לי לדעת מול מי אני מדבר. כמה אנשים פה הם ראשי צוותים כרגע? אוקיי? כמה אנשים... מי לא הרים את היד? מה אתם? מתכנתים? מרקטינג? מתכנתים, אוקיי. כמה מכם הולכים להיות ראשי צוותים אם אתם עדיין לא? באיזשהו שלב? תרים את היד אם בעתיד אתם תהיו ראשי צוותים? אולי? לא, בצבא. אוקיי. ומי חושב שבאזרחות הוא יהיה ראש צוות באיזשהו שלב? אוקיי. אז זה חשוב מאוד לדעת את הדברים האלה. אני יכול להגיד לכם כמעט בביטחון שעם הזמן, כמעט כולכם, או שיבקשו מכם להיות ראש צוות, או שיציעו לכם להיות ראש צוות, או שיגידו לכם להיות ראש צוות. הרבה אנשים שמקודמים לדרגת ראש צוות נתקלים בבעיה מאוד רצינית, בזה שהם בעצם פוחדים להיות ראשי צוותים, לא ביקשו את הדבר הזה, בעצם הסיבה היחידה שקידמו אותם זה בגלל שהם טובים במה שהם עושים, ומה שהם עושים זה עבודה מול מכונות ולא מול אנשים. ראשי צוותים העבודה שלהם היא שונה לגמרי והיא עבודה מול אנשים. וזאת אחת הסיבות אני חושב היום שהמון דברים שאנחנו כולנו מאמינים בהם לא מצליחים להגיע לדרגת העשייה. בתור ראש צוות אתה מאמין ביוניט טסטינג, ב-TDD, אבל איכשהו זה פשוט לא קורה. אתה רוצה לעשות משהו, אבל יש את הבן אדם האחד הזה בצוות שאין לך מושג איך להתמודד איתו. אז אתה חוזר לקמפרט זון שלך, למחשב, אתה מנסה לקודד קצת, אתה חוזר למקומות שבהם הכי נוח לך. אבל מה שאנחנו ננסה לעשות היום זה לתת איזשהו framework לאנשים שעובדים כראשי צוותים, וגם לאנשים שהם לא ראשי צוותים היום, כדי להבין למה חלק מהדברים שאנחנו מאמינים בהם לא קורים, וגם איזושהי דרך לחשוב על זה, ודרך לשנות חלק מהדברים האלה. דרך אגב, מי מכיר את הציור הזה? אוקיי, חשוב לי לדעת מי פה קורא רדיט, כי אנחנו נשתמש בעוד כמה ציורים משם. זה גם רדיט. זה נקרא רייג' קומיק, למי שלא מכיר את הז'אנר, אבל לא משנה כרגע. יופי. קדימה. אוקיי. אז בואו נתחיל ממשהו שכולם אומרים לנו שצריך לקרות, אנחנו צריכים לעשות ship on time with quality. זאת אומרת, אחד הדברים שנראים כמעט הכי בלתי אפשריים היום להרבה אנשים. כי הבעיה האמיתית שקורית זה שבמציאות יש לנו את המשולש הזה, מי מכיר את המשולש הזה? אוקיי, לא מספיק אנשים. המשולש הזה זה משולש ה-constraints שלנו. כל פרויקט שאנחנו צריכים לבצע, יש לו 3 constraints, כמה זמן יש לנו, כמה כסף יש לנו, או אנשים, ומה ה-quality שאנחנו צריכים. בדרך כלל אומרים, pick any two. תבחר 2 מפה, וזה מה שאתה יכול לעשות בפרויקט. רוב הפרויקטים, אנשים אוטומטית מוותרים על good. אני מעדיף שמשהו יהיה cheap ו-fast, וזה לא בהכרח מבחירה, זה סוג של הרגשה שזה הגורל. וזה באמת מרגיש כמו גורל. כמו שדרור סיפר בהרצאה הקודמת, היה לו את הבן אדם הזה שפשוט לא היה לו זמן לכתוב טסטים. זה לא שהוא לא רצה, פשוט לא היה לו זמן, כי היה לו 1.5 יום לכתוב משהו שהיה צריך לקחת שבוע. באחד הפרויקטים הראשונים שאני עבדתי בהם, בתור ראש צוות, קיבלתי משימה עם 5 אנשי צוות, לעשות פרויקט, היו לי 3 חודשים לסיים את הפרויקט, וכל המדדים המינימליים הראו שהפרויקט הזה הולך לקחת לפחות 8 חודשים. זאת אומרת, ביום הראשון של הפרויקט, תגידו לי אם זה קרה לכם, ידענו שהפרויקט הולך להיכשל ביום הראשון של הפרויקט. קרה פה למישהו? אוקיי. זה נקרא Doom Project או Death March Projects, וזה קורה בהמון המון מקרים. למה הדברים האלה קורים? הרבה מזה קורה בגלל חוסר היכולת שלנו כראשי צוותים לממש את מה שאנחנו אמורים לעשות בתפקיד שלנו. זה לפעמים לקחת סיכונים, להגיד את האמת. אז אני יכול להגיד לכם שראשי צוותים היום יכולים להיות יותר ממה שנקרא puppet management. כביכול, מה שאתם עושים היום נקרא middle management, אבל זה בעצם puppet management. הרבה מאיתנו, בגלל שלא ביקשנו להיות ופשוט עשו אותנו ראשי צוותים, או שאף אחד לא הכשיר אותנו להיות ראשי צוותים, אז אנחנו לא בטוחים מה לעשות. אז כל תורה שנאמרת לנו מלמעלה,
אנחנו לוקחים אותה כתורה מסיני ואנחנו פשוט עושים אותה. אז אנחנו בעצם שם בובות בידיהם של אנשים שלא בהכרח מבינים את הצוות שלנו, ובהרבה פעמים אנחנו גם אומרים לאנשים מה שהם רוצים לשמוע במקום מה שאנחנו באמת מאמינים. זו התנהגות מאוד נפוצה. רובנו מסרבים לקחת סיכונים בגלל מה לעשות, זה די מפחיד לקחת סיכונים. אבל הדבר הכי פשוט, אם היום הייתי רוצה לקחת פרויקט ולוודא שבפרויקט הזה יש quality, זאת אומרת, אם הייתי רוצה לוודא שכל אחד מהאנשי צוות שלי בפרויקט, כולל אני, יכתבו את הפרויקט ב-TDD, בהנחה שאנשים יודעים לכתוב ב-TDD. הדבר הכי פשוט שאני יכול להגיד זה שכל האסטימציות יכללו TDD בפנים. זה בכלל לא קשור, זה בכלל לא קשור אם מישהו יודע שיש TDD בפנים או לא. זאת פשוט הדרך שבה אנחנו עושים דברים. כשמכונאי אומר לכם שלתקן את הרכב ייקח 6 שעות, אתם שואלים אותו אם זה כולל בדיקה שהכל באמת עובד? בדרך כלל לא, בדרך כלל זה כבר כולל את הכל. אתם לא שואלים למה זה ייקח 6 שעות, אתם פשוט מקבלים את זה בתור עובדה, אולי הולכים למישהו אחר שאומר שזה ייקח 3 שעות. אבל אחרי זה אתם גם רואים את ההבדל בקואליטי של העבודות. אבל אנחנו בדרך כלל בתור מתכנתים, אנחנו נותנים את האופציה להוריד חלקים מהעבודה שלנו, למרות שהם לא צריכים לרדת. אז אנחנו אומרים, זה ייקח 3 ימים בלי יוניט טסטים, אבל אם אתה רוצה עם יוניט טסטים זה ייקח עוד יומיים. אבל ברגע שאתם מציעים את זה ככה, זה בעצם הרמה להנחתה. אם אי פעם ניסיתם לקנות אוטו, אז המוכר של המכוניות לא אומר לכם, האוטו הזה עולה 20,000 שקל, 20,000 דולר בלי גלגלים, ואז תשאלו כמה עולה עם גלגלים, אלא אתם בעצם מקבלים את האוטו קומפלט. אז ככה אני חושב על המשימות שלנו שקשורות לקואליטי, הן פשוט חלק מהעבודה. אוקיי? זאת אומרת שמשימה שלוקחת שבוע יכולה לקחת שבועיים בגלל TDD. כי TDD הרבה פעמים מכפיל את כמות הקוד, אם לא יותר, לפעמים זה אפילו 60%. כביכול זה הדבר הכי פשוט שבעולם. נכון? האם אתם יכולים ללכת ולעשות את זה היום? אם מישהו ישאל אתכם כמה זמן ייקח לפרויקט חדש שאתם מתחילים מחר, האם אתם יכולים לקחת את הערכה שלכם ואז להוסיף עוד 100% כדי לכלול את היוניט טסטים בפנים? מי חושב שהוא יכול לעשות את זה? אוקיי. ואז יש מה? אז זה אומר שאם מלכתחילה לא הוספת את הזמן של היוניט טסטים, אז יש לך חצי מהזמן שמלכתחילה אמור להיות לך. אז לפחות תוסיף את הזמן של היוניט טסטים, כדי שלפחות תסיים את הפרויקט. אבל אחרת אתה כל הזמן באיזשהו מין מרוץ. והמרוץ הזה זה אחד הדברים שאנחנו נדבר עליו פה היום. עכשיו, המתודה הזאת של אנשים שחותכים הכל בשניים זה חוסר אמון. אמון צריך לבנות. זה לא בשקרים, זה בעובדות. ולהגיד עובדות הרבה פעמים זה דבר מאוד מפחיד. אבל היתרון בצבא הוא שלא יכולים לפטר אתכם. גם אם מאוד הייתם רוצים שיפטרו אתכם. אבל מה שאתם יכולים להשתמש בו זה היכולת שלכם להיות במקום שבו אתם נמצאים, ולהיות מחויבים להיות במקום שבו אתם נמצאים, ולפחות לנצל את הזמן הזה לעשות ניסויים בבני אדם. זאת אומרת, בפרויקט ההוא שאמרתי שהיה לי 3 חודשים לסיים משהו של 8 חודשים, ידעתי שהפרויקט הזה עומד להיכשל. כמובן שכשדיברתי עם המנהל שלי ואומר לי, תשמע רועי, אני יודע שאתה אומר שזה ייקח יותר זמן, אבל אני ממש צריך שתסיימו את זה, 3 חודשים, בסדר? אני סומך עליך. מה אמרתי לבן אדם הזה? אמרתי לו בסדר. נכון? אמרתי לו בסדר כי נורא רציתי להאמין, וגם וואלה זה ממש החמיא לי שהוא ממש סומך עליי והוא צריך שאני אסיים את זה. כמה נחמד אם באמת הייתי יכול לסיים את זה ככה. אבל wishful thinking זה לא עוזר לאף אחד. אז כמובן שהפרויקט נכשל. אבל אני אמרתי לבן אדם בסדר, וידעתי שאני משקר לו באותו רגע. והרבה מאיתנו, גם בצבא אני מניח, וגם בתעשייה האזרחית, משקרים למנהלים שלנו כל הזמן ב-wishful thinking. הרבה מאיתנו יודעים שמה שאנחנו אומרים זה לא הדבר שהולך לקרות, אבל אנחנו אומרים לעצמנו, טוב, אמרתי לו בקטנה, אבל הוא לא הסכים, אז אמרתי לו בסדר, אבל אמרתי. אז עכשיו זה כבר לא אשמתי, אבל זה בכלל לא נכון, זאת עדיין אשמתכם. בגלל שהעבודה שלכם היא לעשות משהו שונה מאנשי הצוות, זה לקחת סיכונים ולהוביל את הצוות לכיוון שבו אתם מאמינים שהצוות אמור ללכת. יש סיבה שיש לכם יותר אחריות, יש סיבה שאתם יכולים לקבל יותר על הראש אם משהו נכשל, והסיבה היא בגלל שאתם יכולים לעשות שינוי יותר גדול מרוב האנשים האחרים. להשאיר את הסטטוס קוו כמו שהוא, זה אחד הדברים הכי בזבזניים שאתם יכולים לעשות עם התפקיד שלכם. כי אתם לא שם כדי להשאיר סטטוס קוו. בדרך כלל רוב הפרויקטים הם בסטטוס שהוא לא טוב, אז אתם שם כדי לשפר את הסטטוס הזה.
אז איך משיגים דבר כזה? אין דרך אחת כמובן. מה שאני יכול ללמוד לכם זה איזשהו פריימורק להחליט איזה דרך הכי טובה לי כראש צוות לפעול כרגע. וזה תלוי בצוות שיש לכם כרגע וביכולות שלהם להתמודד עם המציאות שהם מתמודדים איתה. זאת אומרת, יש צוותים שנמצאים בשלב שנקרא לו Chaos, צוותים שנמצאים בשלב Learning ו-Self-Organization. לכל אחד מהשלבים האלה, לצוות יש יכולות אחרות לגמרי להתמודד עם המציאות. שלב ה-Chaos זה השלב שיהיה הכי מוכר לכם. זה השלב שבו אין זמן לעשות שום דבר. כן? זה השלב הזה. אי פעם באתם למנהל שלכם ואמרתם, אין לי זמן, הקוד נראה זה, חייבים לעשות זה, וחייבים לעשות רירייט וכולי, וזה פשוט לא, אי אפשר להמשיך ככה, אבל אז המשכתם ככה בכל זאת, זה שלב הכאוס. זה השלב שבו אין זמן לעשות שום דבר. מלבד דליברי. והדליברי כבר איחרתם אותו. אז גם אם אי פעם רציתם לעשות משהו יותר חשוב, כמו ריפקטורינג וקואליטי, אין לכם זמן לעשות את הדבר הזה. לצוותים בשלב הכאוס, בדרך כלל, הבעיה העיקרית שלהם זה שאין להם את הסקילס להתמודד עם המציאות. מה זה המציאות? מישהו כל הזמן נכנס ומבקש דרישות חדשות והם לא יודעים להגיד לא. הם רוצים להכניס quality, אבל הם לא יודעים להכניס את ה-quality הזה. וכולי. אבל עוד לא הגענו לשלב הזה בכלל. קודם אנחנו צריכים לזהות שאנחנו בשלב הזה. שלב הכאוס זה השלב שבו אין לכם זמן ללמוד. אין לכם זמן ללמד את הצוות וזמן להשקיע בצוות שירכוש סקילס חדשים. שלב ה-learning, אנחנו נדבר עליו, ושלב self-organization זה השלב שכל המתודולוגיות האג'יליות מדברות עליו, אבל בפועל מאוד קשה למצוא צוותים שבאמת הם self-organizing. אוקיי, אז כאוס זה המצב שבו אנחנו בעצם לא מסוגלים להתמודד עם המציאות. אנחנו כל הזמן באים לראש הצוות, אם אני האיש צוות, כל הזמן בא לראש צוות ומבקש דברים ותקוע על דברים. בעצם במצב כאוס הצוות לא יודע לפתור את הבעיות של עצמו. מה התפקיד שלי כראש צוות? What's my purpose? לא רק delivery. הפרפס שלי כראש צוות הוא לשפר את האנשים שנמצאים בצוות שלי. ככה אני מודד את עצמי כראש צוות. האם השבוע האנשים בצוות שלי יש להם סקילס חדשים שלא היו להם לפני שבוע? האם הסקילס שלהם משתפרים? האם בעוד חודש הם יהיו יותר טובים ממה שהם עכשיו? לא רק בשפה מסוימת, אבל יש להם סקילס שלא היו להם קודם. למה אני עושה את זה? בגלל שאם כולם באים אליי, ולכל אחד יש דרישה אחרת, מה הדבר הכי פשוט שאני יכול לעשות? זה לפתור לכולם את הבעיה, נכון? המכונה שלי איטית מדי, טוב, בסדר, אשיג לך מכונה, ואז אני הולך ואז אני עושה את כל התופסיאדה ומחכה ומדבר עם כל האנשים, וזהו. הקוד הזה, אני לא מצליח לכתוב אותו, טוב, בסדר, בוא אני אכתוב לך את האינפרסטרקצ'ר, ואז אתה רק תוסיף את כל הפיצ'פקס מעל. בוא אני אוסיף את כל ה-common library כדי שאתם תוסיפו עליו את הדברים. בואו אני אסביר איך לעשות את הפרפורמנס, או תנו לי רגע לעשות את הקטע הזה עם הפרדים, כדי שאתם תוכלו להתמודד עם הדברים שאתם טובים איתם. בעצם יש איזשהו סוג של בועה שאנחנו שמים מסביב לצוות שלנו. בבועה הזאת אנחנו אומרים, אני לא הולך לדרוש ממך יותר ממה שאתה מסוגל לעשות. אם מה שאתה מסוגל לעשות זה גוי או דאטאבייס, זה בדיוק מה שאתה תעשה. ואם יש משהו שאתה לא מסוגל לעשות, תפנה אליי, אני אפתור לך את הבעיה. כל אחלה, מצוין. פעם הייתי כזה ראש צוות, אתם יודעים מה, בלינקדאין, יש לי אנשים שכתבו לי בלינקדאין, אחד הראשי צוותים הכי טובים שהיו לי. אחלה, למה? כי כל פעם שבאו אליי, פתרתי לאנשים את הבעיות, אוקיי? הייתי הולך במסדרונות מודאג וטרוד, בגלל שכל הבעיות של הצוות היו בראש שלי. ובעצם מה שחשבתי זה שהדבר הכי טוב שאני יכול לעשות לצוות זה לסגור אותם בחדר, לפנות את כל המכשולים, שמעתם פעם את זה? לסגור אותם בחדר, לפנות את כל המכשולים ולתת להם לעבוד. זה מה שאמורים לעשות בצוות שהוא self-organizing. אבל רוב הצוותים הם לא כאלה, רוב הצוותים לא יודעים לפתור לעצמם את הבעיות, ולכן הם באים אליכם עם הבעיות האלה, ואז אתם הבטלנק. מה קורה אם אתם חולים יום אחד או יומיים? האם אתם צריכים להשאיר את הטלפון פתוח ולשמוע את צעקות הפאניקה והפיצוצים שקורים בחדר? האם אתם מנתקים אותו בכוונה מרוב פחד מהשיחות שאתם הולכים לקבל? אם אתם לא יכולים לצאת מהצוות ליום יומיים והצוות לא יכול איכשהו להתנהל ולהסתדר ולהתקדם בלעדיכם, הצוות לא יודע לפתור את הבעיות של עצמו.
וזה אחד הדברים שהכי חשוב לכם לעשות כראשי צוותים. זה לגדל את האנשים בצוות שלכם כדי שיוכלו לפתור בעיות בדיוק כמו שאתם יודעים לפתור אותם. ההבדל היחיד הוא שאתם נותנים להם גב, authority, כדי לפתור את הבעיות האלה. מי שרוצה מחשב חדש, תראו אם אתם יכולים ללמד אותו איך להשיג מחשב חדש בלי לפנות אליכם. אתם תיתנו לו את ההצעות, זאת אומרת שאם מישהו ישאל, רגע, מי אמר שאתה יכול, תגידו לו, זה בסדר, אני מאשר. אבל אתה צריך לעשות את העבודה ולא אני. זה השלב שבו אני רוצה ללמד אנשים. אבל כרגע, בשלב הכאוס, מה שקורה בדרך כלל זה שגם אנחנו כל הזמן רודפים אחרי שריפות, וגם בתור ראשי צוותים, אין לנו זמן לטפל במצב. אנחנו כל היום או בישיבות, או בפתירה של בעיות של כולם. ואז בעצם הימים שלנו נראים כמו סמטוחה אחת גדולה, ואין לנו שום שליטה על המצב. ואז אנחנו לא יכולים לשפר שום דבר, כן. יש את המאמר הזה של ג'וש פוסקי, אני חושב שקוראים לזה Development of Fractional, שכאילו מדבר על זה שבעצם חלק מהתפקיד שלו גם של הראשי צוותים זה בעצם למסך את כל הג'יפה, ולתת להם להתרכז בתכנן. כן. אז כאילו איפה שחור בזה לבן, כמו אני עושה לו את הכל, או הוא צריך להסתכל כל דבר לבד, איפה כאילו אז איפה מה שג'ואל ספולסקי כותב במה שאני אומר, זה בדיוק מה שהוא אומר, וזה בדיוק מה שאני האמנתי שהוא הדבר הנכון לעשות. וזה בעצם הדבר היחיד שיכולתי לעשות בשלב הכאוס, וזה לפתור לכולם את הבעיות, בגלל שלא היה לנו זמן לעשות שום דבר, ולא היה לי זמן ללמד אף אחד. אז ברמה מסוימת, ג'ואל צודק. ואני באמת מאמין שיש זמנים שבהם זה הדבר הנכון לעשות. להגן על הצוות. מה? אי אפשר לא להגיע למצבים האלה, אבל אפשר לצאת מהם. בגלל שהמצבים האלה נוצרים בגלל פער בידע, פתאום המציאות משתנה, פתאום הצוות מקבל טכנולוגיה שהוא לא מכיר, פתאום אנשים חדשים נכנסים או יוצאים מהצוות והצוות נכנס לסמטוחה עוד פעם ואין להם זמן לעשות שום דבר. אז החוכמה היא לצאת מהמצב הזה ולזהות שאתה נמצא בו. כן. אתה יכול לגדל אותם למצב הנוכחי. אתה יכול לגדל אותם למצב הנוכחי, אבל המציאות משתנה, ואז המצב משתנה, ואז עוד פעם אין להם סקילס להתמודד עם מציאות חדשה. הרבה פעמים זה קורה. זאת אומרת, צוותים כל הזמן יוצאים ונכנסים לשלב הכאוס. המטרה של ראש צוות זה לזהות את הדבר הזה, להוציא את הצוות משם. אבל למה להוציא אותם משם בכלל? למה לי להוציא אותם? זאת אומרת, הרבה מהראשי צוותים היום בכלל לא מנסים לצאת מהדבר הזה. אבל כדי להבין איך יוצאים מהדבר הזה, צריך להבין שאנחנו הולכים ללמד את האנשים דברים חדשים. כדי ללמד אנשים דברים חדשים, אני צריך להבין איך למידה נעשית. עכשיו זה יהיה קצת, הוא לוקח אותנו למחוזות קצת אחרים, וזה מספר שנקרא Becoming a Technical Leader. אני ממליץ לכם לחפש את זה באמזון, להוריד את זה לקינדל או מה שזה לא יהיה. אחלה ספר, במיוחד לאנשים שהם לא ראשי צוותים, אבל הם Technical Leaders ברמה שאנשים מבקשים מהם עצות, או שהם רוצים להיות כאלה. בעצם איך לפתור בעיות ואיך לעבוד עבודה בצוותים יותר טובה. אחד הדברים שהוא מספר, ג'רי ויינברג הסופר, הוא מדבר על התהליך למידה שלו. ופה הוא לקח רצף של נקודות במכונת פינבול. מישהו מכיר פליפר? אוקיי, אז זה רצף הנקודות שלו לאורך זמן. הוא אומר, וואלה, תשמע, אני יכול לקחת רצף נקודות, ואני רואה שלאורך זמן אני מקבל יותר ויותר נקודות בפליפר. אז כביכול, אם אני רק מתמיד במשהו מספיק זמן, אני נהיה בו יותר טוב. אבל כשעושים זום, כמות הנקודות נראית מאוד לא שווה, זה מאוד לא ליניארי. מה שאני רואה זה שיש איזשהו פלטו או איזשהו עלייה מאוד מאוד מתונה, ואז פתאום יש לי קפיצות בכמות הנקודות שאני מסוגל לקבל במשחק. זה לאורך זמן, לאורך שנתיים. ומאיפה הקפיצות האלה הגיעו? כל קפיצה כזאת הגיעה כשהוא למד, הוא קיבל רעיון חדש לגבי איך לשחק את המשחק. לדוגמה, הוא גילה שכשיש יותר משני כדורים באוויר באותו זמן במשחק, אז כל פגיעה באחד מהדברים במשחק היא פי 3 נקודות. ברגע שהוא למד את זה, הוא התחיל לשחק בצורה הזאת, השיטת חשיבה שלו במשחק השתנתה, הוא הצליח לקבל הרבה יותר נקודות. אחרי זה הוא גילה שוואלה, הוא באמת מקבל יותר נקודות, אבל הוא כל הזמן מאבד את שני הכדורים האחרים, ואז הכדור השלישי הוא מאבד מיד. אז הוא התחיל להתרכז בלא לאבד את הכדור האחד ולא להתרכז בשני הכדורים האחרים, ואז הוא גילה שהוא נשאר הרבה יותר זמן, גם קיבל 3 נקודות, וגם הצליח להשאיר כדור אחד במשחק, ואז הנקודות שלו השתפרו.
אז כל פעם הוא גילה רעיון חדש לגבי איך לשחק את המשחק. המשחק נראה אחרת. בלי הרעיונות האלה הוא באמת השתפר, אבל בצורה מאוד הדרגתית. אבל כל פעם שהוא למד רעיון חדש, בהתחלה הוא שיחק פחות טוב ממה שהוא שיחק קודם. זאת אומרת, ברגע שהוא ניסה לשחק עם יותר משני כדורים במשחק באותו זמן, בהתחלה הוא לא יכל להשאיר אותם יותר משנייה או שתיים. אז הוא קיבל פחות נקודות, והוא היה צריך ללמוד מחדש איך לשחק, אבל עם 3 כדורים. זאת אומרת שבהתחלה הוא היה פחות פרודוקטיבי, היה לו הרבה יותר מעצבן, הרבה יותר מבאס, אבל אז פתאום הייתה את העלייה המטאורית הזאת, כי הוא התחיל לשחק בצורה אחרת לגמרי. פה זה רק היה שלב האימון. עכשיו בחיים שלנו יש את הרווינס ואת הפלטוז. רווינס זה המקומות שאנחנו קופצים פנימה אליהם כדי ללמוד דברים חדשים, ובסופם אנחנו יוצאים מחוזקים הרבה יותר, ואנשים אחרים ממה שהיינו הרבה פעמים. למי פה דרך אגב יש ילדים? יש פה אנשים עם ילדים? יפה, יש כמה. לכם דווקא די צעירים. אני אספר לכם קצת על החוויה איך זה עם ילדים. ותראו שהדבר הזה תקף לגבי כל דבר בחיים. גם כשלומדים שפה חדשה דרך אגב. אתם לומדים, היום אתם יודעים C#, מחר אתם לומדים רובי, אחלה, מצוין. בהתחלה ברובי לכתוב Hello World קשה לכם. אתם פחות פרודוקטיביים בתור מתכנתים ממה שהייתם ב-C#. לוקח לכם כמה חודשים, וואלה וזה מבאס ואתם מרגישים מטומטמים, אבל לאט לאט אתם מתקדמים ואתם מגיעים לרמה אחרת ממה שהייתם. בגלל שעכשיו אתם יודעים שתי שפות. אתם מסתכלים על בעיה ואתם יכולים לפתור אותה בשתי דרכים. אתם אחרים ממה שהייתם. אתם מסתכלים על הזמן שבו ידעתם רק C#, ואתם אומרים וואלה, אני יודע שהיום הייתי ניגש לבעיה אולי בצורה אחרת. אבל לפחות היה לי קונטקסט של לקבל החלטה בצורה יותר מודעת. אחרי זה אתם לומדים עוד שפה, או טכנולוגיה אחרת, או פרדיגמה אחרת על תכנות פונקציונלי, או תכנות סדרתי, ואתם בהתחלה מרגישים טיפשים, ואחרי כמה חודשים אתם נהיים יותר טובים. בעצם בחיים שלנו זה לא רק תקף לחיים המקצועיים, באמת אמרתי לגבי ילדים, אם בהתחלה אני ואשתי היינו בתור זוג, תפקדנו מצוין, הכל היה אחלה, יצאנו, ואז היה לנו את התינוק הראשון, ואוטומטית כבני אדם תפקדנו פחות טוב. ישנו פחות, בקושי הצלחנו לבשל לעצמנו את הארוחות, המשפחה הייתה מביאה אוכל הביתה. כן, פשוט לא יאומן, כל פעם שהתינוק ישן מישהו היה לוקח איזשהו זמן, ישן יחד עם התינוק, והשני היה איכשהו צריך ללכת לעבודה ולחזור. ולקח כמה חודשים טובים עד שהצלחנו לחזור לאיזושהי נורמה מסוימת של גם לעבוד וגם להיות עם ילד אחד בבית. מצאנו את הדרכים לעשות את זה, אבל זה היה מאוד קשה. אבל הסתכלנו על הזמן שבו לא היה לנו ילד ואמרנו, איך אי פעם בכלל אמרנו שאין לנו מספיק זמן לעשות את הדברים שאנחנו רוצים? זה הרי מגוחך. תמיד אמרנו פה, וואלה, אם רק היה לי יותר זמן הייתי יכול ככה, ואין מספיק שעות ביום כדי לעשות את הדברים שאני באמת רוצה. אבל הנה, אני עושה בדיוק את הדברים שעשיתי קודם, ויש לי ילד. וילד לוקח הרבה זמן מהיום. וככה עברה עליי איזה שנה וחצי, שנתיים, ואז נולד לנו הילד השני. ואוטומטית נהיינו בתור בני אדם פחות טובים. לנהל את הזמן שינה שלנו עוד פעם היה יותר קשה. פתאום גם היינו צריכים עוד להתמודד עם 2 תינוקות במשפחה, 2 ילדים. אם קודם אחד היה שומר על הילד ולשני היה זמן חופשי, עכשיו אין דבר כזה. Okay? אז אחד על ילד, השני על ילד. אחד עם 2 ילדים, וואו, זה ממש קשה. Okay? אבל היום, אבל כשהיו לנו 2 ילדים, אם לדוגמה אחד מהילדים היה הולך לסבא וסבתא, היינו אומרים, וואו, יש רק ילד אחד, איזה שטויות, הכל קל, ממש חופשה. Okay? מה שהיה לנו מאוד קשה פה, הוא מאוד קל פה, עם 2 ילדים. ואז כמובן נולד הילד השלישי, יש לנו 3 ילדים, הוא נולד לפני שנה וקצת, אנחנו הייתי אומר, אנחנו נמצאים פשוט פה כרגע. זה השלב שהוא מתחיל, הוא עדיין ישן מאוד גרוע בלילה, לא כמו שחלקכם ישנים עכשיו כרגע לדוגמה, ולאט לאט אנחנו עולים לשלב שבו יותר ויותר אנחנו מסתדרים איתו. אתם יודעים מה? עכשיו אם אחד מהילדים נמצא אצל סבא וסבתא, ואנחנו רק עם 2 ילדים, או אם אשתי אומרת, קח 2 ילדים איתך לגינה, אני אומר וואלה, אין שום בעיה, 2 ילדים זה שטויות. זה ממש חופשה. פעם עם ילד אחד לא הצלחנו לבשל לעצמנו אפילו את האוכל, והיום אנחנו נמצאים בעולם אחר לגמרי, אנחנו אנשים שונים. אז הנושא הזה של הלמידה מאוד מאוד חשוב. מה שבאמת חשוב זה ללמוד איך ללמוד. אוקיי? אנחנו עולים רמה עכשיו. תשימו לב שלמידה מבוצעת מסדרה של קפיצות פנימה למשהו שמאוד לא נעים ומאוד לא כיף, ואז עלייה מאוד קשה למעלה, ואז בעצם יש לך
השקפה שונה על הנושא שאתה לומד. ברגע שמבינים שלמידה נעשית ככה, אז פתאום הקפיצות האלה הן קצת פחות מפחידות. פתאום כשזה קורה, שאתה יכול אפילו לתכנן מתי זה יקרה. אתה יכול להגיד, אוקיי, לא טוב לי, קשה לי, מעצבן לי, וואלה, אולי אני לומד משהו כרגע, אולי זה לא כזה נורא. אתה גם יכול לתכנן, אתה יכול להגיד, עוד חודשיים אני הולך להתחיל ללמוד רובי, אבל אני הולך לעשות את זה בצורה ממש ממש עמוקה, זאת אומרת, אני הולך להצטרף לצוות שלומד רובי. אז זה באמת מה שעשיתי לפני שנתיים, הצטרפתי לצוות, חבורה של 5-6 רוסים כאלה, חזקים ברובי, יושבים בחדר, כולם עובדים עם וים. דרך אגב, וים, תהליך הלמידה פה הוא גם דומה מאוד, רק שאלה הרבה יותר עמוקים, למי שמכיר את וים. יש בדיחה, אם אתה רוצה לתת לסטודנט לבזבז שעתיים, תפתח לו את וים, תבקש ממנו לסגור אותו. אז עכשיו הצטרפתי לאיזשהו צוות, ישבתי 6 חודשים בתור בכלל מתמחה, הייתי ראש צוות קודם, והרגשתי כמו מפגר, אבל הכנסתי לשם את עצמי לשם בכוונה, ידעתי שאני הולך להרגיש ככה. אז ברמה מסוימת היה לי צד אחד שאמר, וואי, אני מרגיש כמו מפגר, ובשני היה לי, וואי, אני מרגיש כמו מפגר, איזה יופי. מבינים? זאת אומרת, מה שאני רוצה להגיד זה שבחיים אתם רוצים להתקדם ולקבל ידע חדש, אתם צריכים לגרום לעצמכם להרגיש קצת מפגרים במקום שאתם הולכים אליו. אם אתם כרגע נוח לכם וטוב לכם בדיוק איפה שאתם, יכול להיות שאתם לא לומדים שום דבר. אבל זה הבסיס, זה הרעיון. הרעיון הוא שלא רק לעצמכם אתם עושים את הדבר הזה, בתור ראשי צוותים, אם אתם רוצים לגדל את הצוות שלכם, אתם צריכים גם לזרוק אותם פנימה לתוך כל מיני ירידות ועליות כאלה. אתם יכולים לתכנן לכל אחד מה יהיה הסקיל הבא שהוא צריך ללמוד. לדוגמה, למישהו הסקיל שלו יהיה לעבוד עם UI, מישהו שבחיים לא עבד עם UI. זה מאוד קשה לאנשים. אבל זה לא רק UI, זה גם יכול להיות סקיל חדש של לדבר עם אנשים, של להוביל צוות אם הם אף פעם לא הובילו צוות, של להיות אחראי על פיצ'ר, של לעבוד עם requirements. בדרך כלל הטריק הגדול לדעת אם זה באמת איזשהו רבין או שזה סתם נראה לך ככה, זה אם זה מפחיד, או אם זה מרגיש מסוכן קצת לעשות את זה, יש סיכוי שאתם תלמדו מזה משהו. אם אתם שמחים לעשות את זה ואין לכם שום פחד לעשות את הדבר הזה, יכול להיות שכדאי לכם לבחור משהו אחר. כי אתם לא תלמדו מספיק מהדבר הזה. אבל זה היה קטע הלמידה. בחיים הדברים לא תמיד נראים כל כך חלקים. יש לנו עליות וירידות קטנות כל הזמן. פתאום קיבלת צו מילואים, וואלה, החיים נראים קצת באסה ועכשיו אתה צריך להתמודד עם משהו בקטנה, אבל זה לא כזה ירידה. הירידות האלה אתה באמת מרגיש אותה, שזה באמת קורה. צריך להבין שבחיים יש רנדומליות קצת. אז עכשיו חזרה לעולם של כאוס. אני אמרתי שאנחנו רוצים לקחת את האנשים שלנו וללמד אותם. אבל הרבה מאיתנו נוח לנו מאוד להישאר בעולם הכאוס. כמה שכביכול אנחנו אומרים וואלה זה לא טוב והכל יכול להיות הרבה יותר טוב וכו', האמת היא שרובנו גורמים לעצמנו להישאר שם בכוונה. רק לא באופן מודע, אבל זה בכלל בכוונה. הנה הדילמה הכי בסיסית. אתם מגיעים לחתיכת קוד ואתם מתלבטים האם אני אכתוב טסטינג או שאני פשוט אעשה שיפט. ומן הסתם אתם אומרים אין זמן עכשיו ליוניט טסטינג. גם ככה הדבר הזה היה צריך להיות מוכן לפני חצי שנה. פאק יוניט טסטינג, בואו נעשה פשוט שיפ לדבר הזה. ואז אתם באמת עושים לדבר הזה שיפ, הרגשה היא די טובה. עשיתם שיפ לאיזשהו פיצ'ר, מישהו אמר לכם וואלה כל הכבוד, הצלחתם למרות שהיה לחץ וכל הדברים האלה, הצלחתם לעשות שיפינג לדבר הזה, מצוין. עובר שבוע, אתם ניצבים בפני אותה דילמה. ואז הפעם אתם אומרים, אוקיי, מה היה פעם קודמת שהייתי במצב הזה? פעם קודמת אני בחרתי לעשות שיפינג במקום יוניט טסטינג, ואני זוכר שההרגשה הייתה ממש ממש טובה. אני זוכר גם שקיבלתי שבחים מהמנהלים וכל הדברים האלה. אז הפעם אני מבצע את אותה החלטה, כי זאת ההחלטה הטובה בקונטקסט הזה. כי זה מה שיוביל להרגשה יותר טובה גם אצלנו, גם אצל הצוותים. So let's ship. ככה אנחנו ממשיכים. זה בעצם סוג של התמכרות. מה זה התמכרות? זה האמונה שהאופציה שלך זאת האופציה היחידה. האופציה היחידה ששווה משהו, שהיא טובה. זה בעצם ככה אתה חוזר על הדבר הזה. כדי לצאת מהדבר הזה אנחנו צריכים להבין שיש אופציות אחרות.
ואופציות אחרות יכולות להיות באמת כן להכניס את ה-quality, כן להגיד שהאסטימציות שלנו לוקחות יותר זמן. אבל כדי להגיד שהאסטימציות שלנו לוקחות יותר זמן, אנחנו צריכים לבקש יותר זמן, וזה כבר מפחיד. אבל תזכרו שמשהו מפחיד זה סימן טוב. זה אומר שאתם הולכים ללמוד משהו חדש גם על עצמכם וגם על המערכת שאתם עובדים בה. ותתפלאו כמה אנשים כן מצפים מכם שתעשו דבר יוצא דופן, לא את הדבר שכל האחרים גם עושים. תמשיכו ככה, זה המצב שאתם תגיעו אליו. כמה אנשים באו למפקד שלהם ואמרו, הקוד שלנו לא שווה כלום, בוא נעשה רירייט, אי פעם במהלך התפקיד שלהם, קרה פה? כמה אנשים חושבים את זה ועדיין לא אמרו את זה למפקד שלהם? כמה אנשים המפקד שלהם נמצא פה והם פוחדים להרים את היד? אוקיי, בסדר. לפחות שניים ירימו את היד. אני יודע שלי אישית זה קרה בהרבה מקרים. הקוד quality הוא נעשה כל כך גרוע, כי זה פאץ' על פאץ' על פאץ', עד שבסוף זה פשוט נהיה כדור בוץ אחד גדול, והרבה יותר קל לעשות רירייט מאשר להמשיך הלאה. אבל במערכות לגאסי, כמו מערכות לגאסי, אין דבר כזה קוד שמת. אז הנה דוגמה איך לעשות שינוי. דרור אמר, כל דבר עובר קוד ריוויו, אני אומר, כל שורת קוד, אפילו אם זה ריניים, עוברת קוד ריוויו. פה, בגלל שאתם ראשי צוותים, אתם יכולים להשתמש באוטוריטי שלכם ולשנות את מצב הקואליטי. אבל בשביל לעשות את הדבר הזה, אתם צריכים להחליט שאתם עושים את זה. אתם צריכים להחליט שיש איזשהו קו אדום שאותו לא עוברים. והקו האדום הזה הוא כל חתיכת קוד שנכנסת לסורס קונטרול, לפחות בחודשים הראשונים. בצוותים שיצא לי לעבוד בהם ולעשות את השיטה הזאת, בהתחלה גילינו שאנחנו בקאוס וראינו שאנחנו כל הזמן רודפים אחרי הזנב שלנו, והרבה מזה נגרם בגלל שהקואליטי כל כך גרוע. אז כל הזמן אנחנו מנסים לתקן משהו שלא היינו צריכים, באג שלא היה צריך להיות שם מלכתחילה. אז איך אתה מתקן כזה דבר? אז בעצם כינסתי את הצוות, אמרתי, הקואליטי ממש גרוע, מהיום כל קוד שעובר צ'קין, לפני שהוא עובר צ'קין, הוא עובר קוד ריוויו. אפילו אם כתבתם חתיכת XML באיזשהו קובץ, זה עובר קוד ריוויו. עשיתם ריניים לפונקציה, זה עובר קוד ריוויו. זה אומר שאין משהו שלא עובר קוד ריוויו. זה הקו האדום. תשימו לב, אין פה איזשהו leeway, יש פה משהו לשחק בו. וזה מאוד חשוב, כי פה הנושא של חלונות שבורים הוא מאוד מאוד חשוב. מי מכיר את ה-Broken Window Theory? חלק. אז אני אסביר למי שלא מכיר. עשו ניסוי, לקחו בניין בניו יורק לפני כמה וכמה שנים, לא זוכר בדיוק מתי, ניקו אותו, שיפצו אותו, ניקו את כל החלונות, את הדלתות, צבעו אותו בלבן, ונעלו את הדלת. ועזבו את הבניין. הבניין היה ריק במשך שבועיים, אף אחד לא נגע בו, חזרו אחרי שבועיים, הבניין היה כמו קודם. לא היה בו שום שינוי מהותי, כלום. שברו חלון אחד בקומה התחתונה. ועזבו את הבית לעוד שבועיים, חזרו אחרי שבועיים, הבית היה מלא נרקומנים, מסוממים, גרפיטי על הקירות, הבית היה פשוט במצב זוועה. אז תיאוריית החלונות השבורים אומרת שכיצורים, כבני אדם, אנחנו מחפשים את הפרצה הזאת, שבה אפשר לעשות איזשהו אקספשן. ואז אנחנו לאט לאט מרימים את הרף של מה אפשר להכניס מתחת. וזה מאוד חשוב, כי אם המטרה שלכם כרגע היא לתקן איזושהי בעיה של quality, אין דבר כזה שמשהו לא עובר קוד ריוויו. בגלל שאם יש, אז מחר יהיה משהו קצת יותר גדול. זה רק עוד כמה קרקטר, זה רק עוד שורה, מה ההבדל? ואז פתאום מחר אם 2 שורות עברו, אז גם 3 שורות זה בסדר. מחר זה כבר איזושהי פונקציה אחת קטנה, וכו' וכו'. אבל האמת היא שגם בריניים של פונקציה, יכול להיות לכם הזדמנות ללמידה מאוד משמעותית. לעשות ניימינג לפונקציות זה אחד הדברים, לדעתי, הכי חשובים שמתכנתים יכולים ללמוד, כחלק מה-craftsmanship שלהם. לתת שם שאנשים יכולים להבין. ולכן זה משהו שגם לא הייתי מוותר עליו, אפילו אם זה ריפקטורינג אחד פשוט. אבל מי עושה את כל הדבר הזה? אמרתי כבר שאתם כראשי צוותים אתם הבטלנק. לכן אתם צריכים להסיק להיות הבטלנק, אבל בשלב הקאוס, אם זה מה שיפתור את הקאוס ויחזיר אתכם לרמת קואליטי מסוימת, אז אתם צריכים להתחיל את זה. אם אתם אלה שמבינים שהקואליטי הוא גרוע, אתם אלה גם שיודעים להבחין מתי הקואליטי גרוע ומתי לתקן אותו. אבל אתם עושים את זה כתהליך למידה. זאת אומרת, אתם לא עושים קוד ריוויו רק אתם והבן אדם. דרך אגב, חשוב מאוד שהקוד ריוויו יהיה face to face. זאת אומרת, אתם יושבים ליד הבן אדם שכתב את הקוד. לא במערכת אוטומטית,
לא ברמות, לא בצורה סינכרונית, אתם יושבים עם הבן אדם. כי מה שאתם רוצים זה שהוא ילמד מכם את תהליך החשיבה. תדברו בכל רם שאתם חושבים. תשאלו שאלות. שתראו את התגובות שלו כשאתם שואלים אותו שאלות. שלו או שאלה מן הסתם. ותוך כדי אתם תהיו המנטורים של הבן אדם הזה. מה שכדאי לתקן, תעשו רשימה של to-do'ים בקוד, ואחרי זה הוא יתקן ויראה ריוויו בימים הראשונים. אבל אם אני רוצה לעשות איזה תהליך למידה, ואני לא רוצה להיות הבטנק, אני רוצה שעוד מישהו ילמד לעשות קוד ריוויו. אז זה לא רק הבן אדם שעכשיו עובר קוד ריוויו, אני אקח איתי עוד בן אדם. עוד בן אדם אני אקח מהמשימות שלו, ואני אוסיף אותו לקוד ריוויו. אז עכשיו אנחנו נהיה שלושה אנשים יושבים ליד שולחן, ועושים קוד ריוויו. עכשיו זה משהו שלוקח המון זמן מהמון אנשים. אבל אם אנחנו עושים את זה על כל צ'ק אין, על כל קומיט, אז הזמן הוא מאוד קצר. לפעמים קוד ריוויו יכול להיות 3 דקות, לפעמים יכול להיות דקה, לפעמים יכול להיות 20 דקות. אבל בדרך כלל הוא לא יהיה יותר מ-20 דקות, ורוב הזמן הוא יהיה 5 דקות או 10 דקות. זה מאוד קל למצוא, בגלל שזה קורה כל הזמן. צ'ק-אינים קורים הרבה פעמים כל הזמן. אז ככל שאתם עושים את זה באינקרמנטים יותר קטנים, ככה זה לוקח פחות זמן. אבל תוך כדי אתם מלמדים את הצוות לעשות קוד ריוויו, אחד לשני. וזה באמת אחד הדברים שהכי עזר לצוות. כל פעם, במשך שבוע, הבן אדם השלישי הזה היה בן אדם קבוע שהצטרף, ואחרי שבוע הוא התחיל לעשות את קוד ריוויוז, אבל אני הייתי בן אדם השלישי שישב שם. זאת אומרת, היה את הבן אדם שלמד מהשבוע שעבר, את הבן אדם שעכשיו עובר קוד ריוויו, שזה יכול להיות בן אדם שונה, והיה אותי שבעצם יושב מאחורי כתף ואומר, שכחת להסתכל על הדבר הזה. חשבת גם על הדבר הזה. אני בעצם בודק את הסקילס של בן אדם שעושה קוד ריוויו בזמן שעושה קוד ריוויו. ככה אני מלמד אותו. זה קורה עוד שבוע. אחרי שבוע, יש כבר 2 אנשים בצוות שיכולים לעשות קוד ריוויו. זה אומר שיש בן אדם אחד שהעבודה שלי מתחלקת בחצי לפחות, ואחרי עוד שבוע יש כבר 3 אנשים. אוקיי? עוד שבועיים, זה משתנה, זה תלוי בידע של הבן אדם. בדרך כלל בצוותים של 5 אנשים, אחרי חודש, כולם יודעים, אחרי בערך חודש וחצי, כולם יודעים לעשות לכולם קוד ריוויו, אבל יש עוד משהו מאוד מאוד נחמד שקורה. אנשים ממש אוהבים את זה. בהתחלה הם ממש שונאים את זה, כי הם מרגישים שזה בטלנק ומה זה השטויות האלה, אבל אחרי חודש וחצי מתחילים ממש לאהוב את זה. כי כולם מרגישים שהקואליטי של הקוד יותר גבוה. וגם אתם מציבים את הרף, ואתם אומרים, קואליטי, קוד שנראה טוב נראה ככה. ואם אתם כותבים קוד, מן הסתם גם אתם עוברים קוד ריוויו. אבל אתם מציבים את הבר, ואתם מצפים למשהו גבוה מהאנשים בצוות. ואני לא יודע אם אתם יודעים את זה, מתכנתים אוהבים שדורשים מהם דרישות גבוהות. אני לא הייתי רוצה שמישהו יעשה underestimate ליכולות שלי. אני רוצה שמישהו ידחוף אותי כדי ללמוד דברים חדשים. ואנשים שמרגישים שהם לומדים דברים חדשים, מאנשים שיסתרו אותך לכל החיים. ודרך אגב, באזרחות יש אמרה, אנשים לא עוזבים את העבודה שלהם, הם עוזבים את המנהלים שלהם. וזה נכון. בכל המקרים שבהם אני עזבתי, או בכל המקרים שאני מכיר אנשים אחרים שהם עזבו, זה היה קשור למנהל. כי זה תמיד המנהל הישיר שגורם לך את ההרגשה הטובה ביותר או הגרועה ביותר בעבודה. זה בן אדם שאחראי עליך ישירות. ויש לו את רוב הכוח. והיכולת שלכם זה לגרום לאנשים לרצות להיות איתכם, או בכלל עם הצוות, או לא לרצות להיות בכלל. ועל ידי זה שאתם עושים צ'אלנג' כל הזמן, ומלמדים אותם סקילס חדשים, אתם יכולים לעשות את זה. אבל, אין זמן. חוזרים עוד פעם לבעיה הזאת. אני בטוח שחלק הם חושבים ואומרים, כן, אבל אצלי אין זמן. אז נכון, אין זמן, וזאת ההגדרה של כאוס. תזכרו שההגדרה של כאוס זה שאין זמן. אז קודם כל לפחות אתם יודעים שאין לכם זמן לעשות את הדבר הזה. ובכאוס, סוג המנהיג שנדרש מהצוות, הוא מנהיג שונה מאשר שנדרש בדברים האחרים. כי בכאוס, תחשבו על זה כסוג של ספינה טובה. כשהספינה טובה, הקפטן לא מכנס ישיבות, אלא מתחיל לתת פקודות. וזה בעצם מה שקורה. אתם נהיים ראש צוות הרבה יותר command and control כדי להוציא את הצוות מהכאוס. עכשיו, מה זה להוציא צוות מהכאוס? אם אין זמן, אז אין זמן, נכון? אז המטרה שלכם היא לעשות זמן. לא רק להגיד לאנשים שהם צריכים להיות יותר טובים, אלא לתת להם את היכולת לעשות את זה. ואם אין זמן לעשות את זה, אין זמן ללמוד איך לעשות את זה, אין זמן לעשות קוד ריוויוז, אז אתם צריכים לעשות את הזמן לעשות קוד ריוויוז. איך עושים את זה? אז קודם כל, כראש צוות אתם צריכים לקחת סיכון, ואתם צריכים להגיד לאנשים שאתם כרגע עונים להם, ואתם נותנים להם את המידע, אתם צריכים לתת למנהלים שלכם את היכולת להבין
שאתם כרגע עושים איזשהו סוג של ריסט לצוות, אתם משפרים את היכולות ואתם דואגים שדברים שקורים כרגע לא יקרו יותר. ובשביל הדבר הזה, בעוד חודש אתם תפסיקו את המשימות הנוכחיות שלכם, וכל המשימות אחרי זה, האסטימיישן שלהם יהיה לפחות כפול, למשך כמה חודשים. זה המהלך שאתם צריכים לעשות, ואין מהלך אחר. כדי שיהיה לכם יותר זמן, אתם צריכים שיהיה לכם פחות עבודה. זאת אומרת, אתם צריכים להגדיל את האסטימציות ולהוריד את כמות העבודה. ואז בשבועיים או בחודש הקרוב לגמור את כל מה שיש, ובעוד חודש מתחיל שלב הלרנינג. שלב הלרנינג זה השלב שבו יש לכם זמן ואתם משתמשים בו. עד אז לא תוכלו לעשות שום דבר בצוות. זאת אומרת שכדי לצאת משלב הכאוס אתם צריכים לקחת סיכון ולהגיד לאנשים שמצפים מכם לדליברי, להגיד להם שאתם תעשו דליברי לפחות דברים. זה ייקח יותר זמן. אם אתם באמת רוצים שיהיה לכם זמן ללמוד, זה מה שתצטרכו לעשות. ומאותו יום, לתת אסטימציות שכוללות את הזמן של ה-learning, או הזמן של ה-quality, או מה שאתם לא רוצים להוסיף לצוות, שיכללו את זה כבר בפנים. וזה, כן, זה מפחיד, אבל זה בדיוק הרבין הזה שדיברנו עליו. כשאתם תעשו את זה בפעם הראשונה, ואני יודע שזה הולך להיות מפחיד, אתם תלמדו המון על עצמכם, ואתם תלמדו גם איך לדבר יותר עם המערכת, ואיך לעמוד קצת יותר על הדברים שאתם מאמינים בהם. לפעמים תשמעו לא, לפעמים תשמעו כן, תצטרכו ללמוד את הדרך לגרום לזה לקרות. אבל הרבה פעמים, אנשים פשוט יקשיבו לכם. עכשיו, באזרחות זה קצת שונה מבצבא, כי באזרחות שכרו אתכם לפי היכולות שלכם, ושכרו אתכם לפי, לא היית חייב להיות פה בכלל. זאת אומרת, באזרחות הרבה פעמים יש משפט שאומר, ניהול שנעשה בצורה נכונה זה אחד הדברים הכי קשים שיש. בגלל זה משלמים לכם יותר כסף. אבל יש הרבה מנהלים שאוהבים לקחת את הכסף ולא לעשות את החלקים הקשים. אוקיי? אז עכשיו אתם נמצאים בעולם קצת אחר, אבל עדיין הניהול זה אחד הדברים שאנשים מצפים מכם לעשות. לא רק לגרום לדליברי, אלא גם לעשות את הדבר שאתם אומנתם לעשות החלטות טובות, לגרום לזה שהכל תהיה יותר טוב. אז לעשות את הדברים שאתם מאמינים בהם. ברגע שעברתם לשלב הכאוס, זה השלב שבו אתם יכולים להתחיל ללמד את הצוות סקילס חדשים. זאת אומרת, מה זה זמן למידה? אם אני מלמד את הילד שלי לקשור את השרוכים שלו לבד, האם אני יכול לצפות שביום אחרי זה הוא יקשור את השרוכים שלו במהירות של 100%? כמה זמן יכול לקחת לו בימים הראשונים, בשבועות או בחודש, חודשיים הראשונים? יכול לקחת לו אפילו פי 10 לעשות את המשימה שהיום אני יודע לעשות בצורה מאוד מהירה. יש לי הרבה יותר אימון ממנו. זמן הלימוד זה אחד הדברים שהכי מתעלמים מהם. יש ספר שלם שקוראים לו Slack, שמדבר רק על הדבר הזה. הוא מדבר על זה שארגונים שלומדים צריכים שיהיה להם זמן שבו אפשר ללמוד. זמן לימוד זה זמן שמוגדר כאפשרות לעשות משהו באיטיות של פי 10 מהמהירות הנוכחית. זאת אומרת, לקחת את כל האסטימציות הנוכחיות לאסטימציות זאת אומרת, להכפיל ב10. נשמע מטורף. אבל אם אתם רוצים שמישהו יעשה משימה, אבל אתם רוצים שהוא יעשה אותה ב-TDD, החדשות המעניינות הן שזה ייקח לו לא כפול, גם לא פי 3. זה ייקח לו הרבה יותר זמן. בהתחלה, כי אותה משימה, שהוא יודע לעשות בלי יוניט טסטינג ובלי TDD, עכשיו צריך לעשות אותה בפעם הראשונה עם יוניט טסטינג ועם TDD, ייקח הרבה יותר זמן. עכשיו באזרחות, אני אומר את זה לארגונים, ואז הם מוסיפים 20% לפרויקט, וזה לא עוזר. צריך להוסיף 100% לפיצ'רים בחודשים הראשונים לפחות, כדי שיהיה איזשהו סיכוי ללמידה. אני אומר פי 3 זה הדבר שאתם צריכים לכוון אליו לפחות, ואם אתם יכולים פי 5 או פי 10, וואלה, תנצלו את זה. תנו לאנשים את היכולת לעשות דברים לאט, ואתם באמת רוצים שהם ילמדו. אם אתם רוצים שהצוות שלכם ידע TDD, תנו להם את היכולת לעבוד חודש או חודשיים לאט ב-TDD, ואחרי חודשיים באמת יהיה לכם למידה. סתם לשלוח אותם לקורס לא יעזור לאף אחד, בגלל שהם לא יוכלו לקחת את מה שהם למדו ובאמת להתאמן עליו. בגלל שמצפים מהם לעשות את המשימה במהירות של כאילו הם לא עושים TDD. הם לא יספיקו לעשות את זה, וזה הדבר הראשון שילך. כשמישהו מדבר על קרייסיס מוד וכולי, זה מה שאומרים. אין לי זמן לעשות עכשיו את הדברים האלה שלוקחים לי פי 10 יותר לאט. אז אני לא הולך לעשות את זה, וזה מאוד פשוט. ובשלב ה-learning, אני בעצם מבקש מאנשים לעשות דברים שמאוד לא נוח להם לעשות, מבקש מהם ללמוד סקילס חדשים, אבל בלי הזמן ללמוד את זה, זה לא יכול לקרות. איך אני נמדע בשלב ה-learning? אז זה שכל בן אדם יודע לפתור את הבעיות שלו בלעדיי. ביום אחד בהיר, אולי בעוד שנתיים,
אני אגלה שהצוות לא צריך אותי כדי לפתור את הבעיות שלו. ויש הרבה דרכים לעשות את זה. אבל שתבינו, אני מלמד קורס של יומיים לראשי צוותים על טכניקות כדי איך למדוד מתי אנשים יודעים לפתור את הבעיות שלהם בעצמם. אבל יום אחד אנחנו נגלה את זה. זה היום שבו הצוות הוא באמת self-organizing. צוות שהוא self-organizing זה צוות שיודע לפתור את הבעיות שלו בעצמו. זאת אומרת, ככה מרגיש איש צוות בצוות self-organizing. זאת אומרת שהוא יודע לפתור כל בעיה שתיקרא בדרכו. הפרודקט אונר מגיע ומבקש עוד פיצ'ר, הוא יודע איך לפתור את זה. יש לו בעיה עם מישהו בצוות שעושה עבודה גרועה, הוא לא צריך ללכת אליך כראש צוות כדי לפתור את הבעיה. יש לו את האינטגריטי ללכת ולדבר עם הבן אדם והוא לא פוחד, כי יש ביניהם איזשהו trust. תחשבו על כמה כל המקרים שכל האנרגיה שאתם מבזבזים כראשי צוותים כדי לפתור בעיות, שאם הייתם מלמדים את האנשים לפתור אותם, הם היו מודים לכם שהם יודעים לעשות את הדבר הזה. אבל היום אתם עושים את כל העבודה הזאת. אנשים מצפים ממכם להיות ה-ultimate authority בגלל שזה מה שלימדתם אותם לעשות. אז ב-learning, המטרה שלי היא לא להגיד לכולם מה לעשות. אם קודם בשלב התיאוס אמרתי שאני מאוד command and control, בשלב ה-learning אני מתחיל להיות יותר coach. אבל לא תמיד. לפעמים אני נותן לאנשים ללמוד מהכישלונות שלהם, אני יכול להציע דרכים חלופיות על איך למצוא תשובות, אבל אני גם מחפש את המקום הזה שבו אני רואה שהכישלון שהולך לבוא הוא כל כך גדול שלא יהיה לנו זמן להתאושש ממנו. ושם אני נכנס ואני אומר, בזה אי אפשר, זה קו אדום שאי אפשר לחצות אותו. זאת אומרת, אנשים יכולים לעשות failures, אבל יש איזשהו constraint מסוים. לדוגמה, אנחנו לומדים, החלטנו לא לעבוד עם source control בפרויקט הזה. שם הייתי שם קו אדום. כי הפיילר, אם אתה מאבד את כל הקוד מחר, להתאושש מזה זה בלתי אפשרי כמעט. אז הנה משהו שהרבה פעמים קורה בשלב ה-learning. מישהו בא ואומר לי, אנחנו צריכים יותר טסטים. במקום לבוא ולהגיד למישהו איך לעשות את זה, אני אשאל אותו, אוקיי, איך אתה הולך לפתור את זה? מה אתה הולך לעשות לגבי זה? אני אתן לך את כל הגיבוי שאתה צריך, ואני אתן לבן אדם לנסות לחשוב בעצמו איך לפתור את זה. אני יכול לתת לו פוינטרים, אבל אני לא אפתור לו את הבעיה ואני לא אתן לו את כל הפתרונות. אני אתן לו לנסות לפתור את זה בעצמו. כדי שבפעם הבאה שהוא ירגיש שמשהו חסר, הוא ידע איך לפתור את זה, בגלל שהוא כבר עשה משהו דומה פעם. Okay, ואני אתן לו את כל הבקינג לעשות את זה, ואני אראה אם זה לוקח יותר זמן כדי לפתור את הבעיה הזאת. אז שם אני יכול לשים קו אדום. אם הפתרון שהוא בחר הוא בלתי אפשרי. אז יש הרבה צ'לנג'ינג, הרבה דלגציה של לתת לאנשים לפתור את הבעיות שלהם בעצמם. וזה דבר נורא מבאס לפעמים, בתור איש צוות שבא לראש צוות שלך עם בעיה. אני זוכר שזה קרה לי בפעם ראשונה שהיה לי ראש צוות שעשה לי את זה. באתי ואמרתי, תשמע, ככה וככה, והוא אמר לי, אוקיי, מה אתה הולך לעשות לגבי זה? אמרתי לו, באתי אליך כאילו, הלו, עשיתי משהו כרגע, אבל הוא אומר לי, אני רוצה שאתה תלמד לפתור את זה בעצמך. ובמשך החודשים הראשונים, הייתה לי ממש בעיה עם זה, כי הרגשתי שהראש צוות שלי בעצם מתחמק מהעבודה. ברמה מסוימת, הוא באמת ניסה לא לעשות את העבודה הזאת, כדי שאני אלמד לעשות אותה. הוא הסביר לי למה, אבל היה לי קשה להפנים את זה עד שבאמת למדתי, ואני יכול לעשות יותר ויותר דברים. עד שברמה מסוימת כבר לא הייתי צריך אותו, כבר יום אחד רציתי לפנות אליו עם בעיה, ואמרתי, רגע, אני יכול לעשות משהו לגבי זה לפני שאני ניגש אליו. ועשיתי משהו. ואז אני ניגש אליו ואמרתי, תשמע, הייתה לי בעיה, אבל כבר פתרתי אותה בעצמי, רק רציתי להגיד לך שזה אחלה הרגשה. וזה מה שאני רוצה שהצוותים שלכם ירגישו. שבפעם הבאה שתהיה להם בעיה, יהיה להם את החוש הזה להגיד, רגע, אולי אני יכול לעשות משהו לגבי זה בעצמי לפני שאני בכלל ניגש למישהו. וזה האינסטינקט שלוקח המון זמן לפתח אותו. בהתחלה לא יעברו את הדבר הזה. עוד פעם, זה אחד מהסיכונים שאתם תיקחו כראשי צוותים. כי זה די מפחיד לבוא ולהגיד לאנשים שעד עכשיו הייתם אולי אנשי צוותים איתם וחלק מהם חברים שלכם, פתאום להגיד להם מין דבר כזה. זה די דיקש להגיד כזה דבר. אבל אתם תצטרכו ללמוד להגיד את זה, ובצורה שהיא הוגנת ומלאת כבוד. ותתפלו, יכבדו אתכם גם אחר כך, אבל זה מפחיד. וזה עוד פעם, אותו מסלול של קפיצה עמוק פנימה לבור כדי לצאת משם עם ידע חדש. לא רק שאתם זורקים אותם פנימה לבור והם לא יאהבו את זה, אם הם אוהבים את זה סימן שהם לא לומדים שום דבר זוכר. אבל גם אתם, זה הולך להיות מפחיד בשבילכם לעשות את הדבר הזה, וגם אתם הולכים ללמוד משהו מזה. סלף אורגניזיישן, אתם בעצם נותנים לצוות, אתם הרבה יותר פסיליטייטור, אתם מוודאים שהצוות נמצא שם ולא הולך לשלב אחר. ואז אם כן, אז אוטומטית אתם בודקים אם יש זמן למידה או אין זמן למידה. ולפי זה אתם מתחילים עוד פעם לשנות את ה-leadership type שלכם.
בשלב הזה בדרך כלל אני מנסה לא להגיד לאנשים מה לעשות בכלל. אני בעיקר נותן להם קונסטריינטים ונותן להם גול שצריך להגיע אליו. מקסימום אני שואל שאלות. אבל אני מנסה לא להגיד, אתה תכתוב טסטים, ואתה תכתוב את הדבר הזה, ואתה תכתוב את הדבר הזה. אני אתן להם גול, איזשהו משהו שצריך להגיע אליו, וזה צריך להיות עם quality ככה וככה, זה צריך להיות בזמנים ככה וככה. גו. ואם באמת self-organizing, הם יפתרו את הבעיות האלה. ואם הם לא, אז הם יתחילו לפנות אליי בשאלות, ואז אני אדע שאני צריך עדיין ללמד אותם סקילס חדשים. זה משתנה מאוד פר פרויקט, ובגלל זה גם, אני חושב ש-self-organization הוא מאוד מאוד fragile, מאוד שביר, בגלל שזה מאוד תלוי בקונטקסט של המציאות שאתה נמצא בה. פתאום יש לך טכנולוגיה שאין לך מושג בה, או פתאום הפרודקט אונר לא רוצה לדבר איתך ואין לך עם מי לדבר, אין לך לקוח, ואתה לא יודע, אף פעם לא נתקלת במצב כזה. אתה צריך עזרה של הראש צוות עוד פעם, כדי לבקש לקוח חדש או כל דבר אחר. לכן זה מאוד משתנה וזה יכול מיום ליום להיות מצב אחר. אז כראש צוות, זה דבר שנקרא Elastic Leadership, מנהיגות שמשתנה כל הזמן, כל יום או כל שבוע, בהתאם למצב הנוכחי של הצוות. אם אתם באמת רוצים לגדל את האנשים שלכם בצוות, אתם תצטרכו לשנות את המנהיגות שלכם כדי לעשות את זה. כדי לצאת מכאוס לדוגמה. ואז יום אחד אתם תגלו שיש לכם המון זמן פנוי. ותשתמשו בזמן הפנוי הזה לעשות עוד קואוצ'ינג, ולכתוב קוד כמו שתמיד אין לכם זמן לעשות, כדי שתרגישו קצת יותר איך זה להיות בקרביים של המערכת. הרבה פעמים יש דברים שאתם נורא רוצים לעשות, אבל אין לכם זמן כי אתם עסוקים בלפתור לכולם את הבעיות. לימדתם אותם לפתור את הבעיות, עכשיו תתרכזו בדברים החשובים, במטה דברים של לוודא שהצוות יש לו את היכולות הבסיסיות לטכנולוגיה שתבוא מחר, לשאול שאלות, אבל גם לטפל בעצמכם ולוודא שיש לכם את הסקילס. כי אם אתם מפסיקים לקודד והייתם מקודדים בעבר, מאוד חשוב, לדעתי, שתמשיכו לקודד גם כראשי צוותים, אפילו בצורה חלקית. כי אחרת, אם אתם הידיים שלכם לא בקרביים של הקוד, אתם מתרחקים מהמציאות של הצוות ביום יום. לפעמים קשה לדעת שיש בעיה עם הקואליטי, עד שאתה לא פאקינג רואה, זאת אומרת, אני לא מאמין שמישהו כתב כזה קלאס. עד שאתה לא אומר what the fuck 5 פעמים ביום לפעמים, אתה לא יודע מה באמת המצב. אתה צריך לפעמים קצת להרגיש את הדבר הזה, וזה חשוב. וגם סוג של לתת עזרה לצוות. אז ב-self-organization אנחנו בעיקר מדברים על influence, ופה צריך ממש להבין אנשים, למה ההתנהגות קורית. יש איזשהו משפט מאוד יפה מספר שנקרא influencer, שאומר, כל התנהגות שאתם רואים, העולם מסביב בנוי בצורה מושלמת כדי שההתנהגות הזאת תקרה. אוקיי? זאת אומרת, אם אתם הייתם הבן אדם הזה, הייתם עושים בדיוק את אותו דבר כמו שהוא עושה. וזה נכון. יש סיבה, לכל דבר שאתם רואים יש סיבה שהוא נעשה. אם מישהו לא רוצה לעשות יוניט טסטינג, יש סיבה, והסיבה יכולה להיות אישית. הרבה פעמים אנחנו מסתכלים רק על סיבות אישיות. אנחנו אומרים לעצמנו שהוא סוג של סיפור. הוא לא באמת אכפת לו. לא נכון. הרבה פעמים אנחנו מספרים לעצמנו סיפור כדי שלא נצטרך להתמודד ולדבר עם הבן אדם הזה פנים אל פנים. ואנחנו צריכים לדבר עם האנשים האלה פנים אל פנים ולהבין מה המוטיבציה ולמה אין מוטיבציה. אבל זה רק שלב אחד. יש עוד 2 שלבים אחרים של להסתכל עליהם. יש את השלב החברתי. יש peer pressure לעשות או לא לעשות משהו. מה האנשים שהבן אדם הזה מכבד עושים או לא עושים. אולי הוא לוקח דוגמה רעה או טובה ממישהו אחר. ויש את השלב האחרון, שזה שלב הסביבה הפיזית. או הבן אדם רוצה לעשות pair programming, אבל כל השולחנות הם עיגולים כאלה, שאי אפשר לשבת 2, אחד ליד השני, אלא תמיד זה אחד ככה מסתכל מאחורי הכתף של השני. וואלה, אז קשה לעשות pair programming ככה. אז מה אתם מצפים? לפעמים הסביבה נותנת לכם אילוצים, שאתם לא יכולים לעשות עבודה. לדוגמה, אין כסף לקנות בילד סרבר. וואלה, אז כולם רוצים לעשות יוניט טסטינג וכולם רוצים לעשות continuous integration, אבל אין כסף. אז אתם מבינים שהבעיה היא לא בהכרח אישית. אבל אם אתם לא מסתכלים ב3 רמות האלה, אישי, חברתי וסביבתי, יהיה לכם קשה מאוד להבין למה משהו קורה. סביבתי זה יכול להיות או rewards ו-punishments, על דברים שעושים או שלא עושים. אם המנכ"ל בא ואומר, אחלה שעשית שיפינג, גם אם הקואליטי מאוד גרוע, זה אומר משהו אחר לגמרי מאשר המנכ"ל בא ואומר, אוקיי, עשית שיפינג, אבל קואליטי היה ממש גרוע. זה שונה לגמרי. זה גורם לאנשים להתנהג בצורה אחרת לגמרי. אבל לפעמים זה הסביבה הפיזית עצמה. אתה רוצה שהבן אדם ישתתף בדיילי סטנדאפ מיטינג, אבל הוא גר 1.5 שעה נסיעה, והוא לא יכול להגיע בשעה כזאת. אז אתה משנה את השעה. בדיוק כמו שדרור אמר קודם. והנה האמת הנוראה. Sometimes quality does not matter, וזה חשוב מאוד להבין את זה.
בעיקר באזרחות, אני לא יודע אם בצבא, אבל יכול להיות שגם בצבא עושים פה ספייקים. מישהו יודע מה זה ספייק? proof of concept, רוצה לכם לעשות proof of concept? proof of concept, אני רוצה לוודא שאנחנו יודעים מה אנחנו מדברים. proof of concept זה משהו שאתם תזרקו אחר כך, שאתם לא הולכים להשתמש בו, זה proof of concept, ואז הקוד הזה הולך לחיות עוד 10 שנים, כי אנחנו נבנה עליו מערכת שלמה. זה משהו שאתם הולכים לזרוק. proof of concept לא צריך unit testing ו-TDD הרבה פעמים. אלא אם כן, מה שאתם מוכיחים זה ש-TDD יכול לעבוד על משהו. הרבה פעמים בסטארט-אפים, quality או unit testing בהתחלה לא חשובים, בגלל שהמטרה בסטארט-אפ היא לקבל פידבק כמה שיותר מהר שאתה בונה את הדבר הנכון. לבנות את הדבר הנכון הרבה יותר חשוב מלבנות את הדבר הלא נכון בצורה טובה. ולכן, אם אני יכול לצאת עם משהו בעוד שבוע, להרים איזשהו דף ולראות אם אנשים נרשמים בכלל, אני אעשה את זה במקום לבזבז חודש ולעשות את אותו דבר ב-TDD. קודם כל, make it work, תראה שיש לך לקוחות, אחרי זה תשתמש בכסף שהבראת מהלקוחות כדי to make it right. בגלל זה בהרבה חברות שאתם רואים, שאתם תראו, יש קוד ממש ממש נוראי, ממש ממש מגעיל, לא פחות, וכנראה יותר מכל מה שאתם תראו במערכת שלכם. בגלל שרוב החברות מתחילות ככה, עם הרעיון הזה של קודם כל לצאת לשוק. ואחרי זה מגיעים מתכנתים ואומרים, אני לא מאמין, כאילו אוקיי, חברה של 50 איש, ואני לא מאמין שיש קוד כזה נוראי. אבל הסיבה שהחברה מצליחה זה בגלל שהקוד מלכתחילה קודם כל יצא לשוק בזמן. עכשיו אפשר לקחת את הזמן ולשפץ ולשפר את הקוד. ולכן הרבה פעמים זה תהליך כזה שמתחיל ממשהו נוראי שלאט לאט משפרים אותו, כמו פלסטלינה. יש מעט מאוד מערכות שנבנות היום ב-TDD בצורה שמאפשרת לך לצאת בזמן. ולכן אני אומר, quality does not matter always. אוקיי, אז בגדול, אם אתם רוצים לשנות את מצב ה-quality, אתם צריכים לשים לב באיזה מצב הצוות שלכם נמצא. אם אתם ב-chaos, ב-learning או self-organization. לכל אחד מהם יש פעולות שונות שאתם יכולים לעשות. אם הקבוצה היא self-organizing וה-quality מאוד גרוע, אתם יכולים להראות להם את התוצאות של משתמשים ושיש להם המון באגים, ותנו להם לטפל בזה בעצמם. אם ה-quality מאוד גרוע והקבוצה היא בשלב ה-learning, אתם יכולים או להתחיל לעשות את ה-code reviews כי יש לכם זמן לעשות את הדבר הזה, או לבקש מהם לפתור את זה בעצמם ולראות אם זה ייקח יותר מדי זמן או לא. אם זה בשלב הכאוס, אתם עוצרים הכל ואומרים, עכשיו עושים unit testing על הדברים האלה. זה מאוד שונה. כל פעם שמישהו נותן לכם עצה איך לפתור משהו בתור ראש צוות, תמיד תחשבו, אוקיי, אבל זה תלוי באיזה מצב הצוות נמצא. בכל מצב העצה צריכה להיות אחרת. מי שאומר לכם יש עצה שתמיד תעבוד, אין דבר כזה. זה מאוד חשוב להבין את זה. זו חשיבה מאוד פרגמטית לגבי המצב של הצוות. שאלות? אוקיי, אם אתם רוצים לקרוא עוד על הדבר הזה, אני כרגע כותב ספר על הדבר הזה, שנקרא From Chaos to Self-Organization, זה התחיל בשם Elastic Leadership, ואז שיניתי את זה. אתם יכולים ללכת לפה, להוריד פרק לדוגמה חינם, או לקנות את זה במשהו כמו $15 או whatever. לקרוא, יש את הבלוג של 5wise.com שבו אני כותב בדיוק על הדברים האלה, ועוד המון המון עצות על מה לעשות ועל דברים שאני נתקל בהם ביום יום. תודה רבה, בהצלחה, תעשו חיים.